עכשיו לא, תחץ עוד פעם. הוא עובד? לא, לא, תחץ עוד פעם על האדום. ערב טוב לכולם. אנחנו עומדים לפי ההוראה של הרבי ענייני גאולה ומשיח בתקופה הזו של השנה במיוחד. יש סגולה מיוחדת ללימוד הזה, שזה בעזרת השם יקרב ויביא את גילוי בית המקדש, וכולנו לא רק נלמד על זה, אלא גם בעזרת השם נוכל לחוש את זה, לראות את זה בעזרת השם מקרוב. הנושא שאנחנו נלמד ונתחיל, יש לו כמה וכמה שלבים, כמה פרקים. הנושא הראשון, אנחנו מדברים על הכהנים, וכל אחד שישאל את עצמו איזה שם משפחה הכי נפוץ בספר הטלפונים שלנו. אז אנחנו יודעים שאם מישהו יחפש בספר הטלפונים את משה כהן, זה המידע היחיד שיש לו, אז אני מתאר לעצמי שהוא לא ימצא כל כך את מי שהוא רוצה. הדרך זה בשם דומה לכך. כהן זה שם משפחה מאוד מאוד נפוץ, ואנחנו ננסה לראות איפה התחילו השמות משפחה של הכהנים, איך קראו להם בעבר, האם היו להם שמות משפחה אחרים וכדומה. נראה איך התחיל בכלל הסדר והחלוקה של הכהנים בבית המקדש, ועוד הרבה לפני כן במשכן, במדבר, בזמן משה ואהרון. כאשר התחילו משפחת הכהנים, בהתחלה ממש היה את אהרון הכהן. היו לאהרון הכהן כידוע את אלעזר ואיתמר בניו. היו לו עוד שניים שבאופן מצער ביום הקמת המשכן הם מתו, ואז נשארו רק אלעזר ואיתמר. בתחילה היו רק בעצם 3 כהנים. הם עובדים את כל העבודה במשכן. נתאר לעצמנו שהיה להם עבודה פשוט כל היום, עבודה קשה. כי לא רק הקורבנות הקבועים שהיו מקריבים כל יום, אלא כל יהודי שרוצה להביא קורבן, חטאת או עולם או נדבה, יש 600,000 איש ויש רק 3 כהנים שרק הם יכולים לעשות את העבודה. זה היה עבודה לא פשוטה. אחר כך, ברוך השם, משפחת הכהונה גדלה, כמובן היה את פנחס שהתווסף, לאחר מכן נולדו בנים גם לאלעזר וגם לאיתמר, והמשפחת הכהנים גדלה. אז חילקו, משה רבינו רצה שיהיה סדר מסודר בעבודת המשכן, אז הוא חילק את כל הכהנים ל8 משפחות. 4 מאלעזר, 4 מאיתמר. וזה היה סדר מסודר שכל שבוע בתורנות באה משפחה אחרת לעבוד במשכן, כדי שלא יהיה מצב שכולם נכנסים בבת אחת ואז יהיה איזה בלגן שלם וכל אחד יבוא מתי שהוא רוצה, וכל אחד הרי רוצה לעבוד שם, כי הרי מי שעובד במשכן מקבל חלק מהבשר, מהאור, מלחם הפנים. חייב שיהיה סדר מסודר, ולכן נקבעו שיהיה 8 משפחות. במשך השנים גם לאותן משפחות נולדו ילדים וגדלו, והמשפחה הלכה והתרחבה, ואז הגענו למצב שיש ממש מאות ואלפי כהנים. מה יהיה עכשיו? אי אפשר לחלק אותם רק ל8 קבוצות, כי כל קבוצה מכילה כמות מאוד גדולה. אז כתוב שזה, האמת שה8 משפחות שהזכרנו קודם, זה נמשך הרבה שנים. עד תקופת שמואל הנביא ודוד המלך, שהם החליטו לחלק את משפחות הכהנים ל24. 24 משמרות כהונה זה נקרא, וכל קבוצה, כל משפחה היה לה שם שייחד אותה. אפשר לומר, זה היה שמות משפחה של הכהנים הראשונים. בין השמות יש לנו כאן גם שמות מאוד לא שגרתיים, כמו מה שבולט לנו משפחת החזיר או משפחת הפיצץ,
או כל מיני משפחות מוזרות שאנחנו לא מכירים, אבל הכל כתוב בפסוק, בתנ"ך, בספר דברי הימים, מפורט השמות של כל המשפחות, 24 משפחות, ואלו היו הקבוצות שעבדו במקדש. לאחר מכן, גם ה-24 קבוצות לא הספיק. מה פירוש לא הספיק? היה כמות כל כך גדולה, ו-24 קבוצות שכל שבוע חלק מהם עובדים, נגיד כל משפחת השעורים למשל, המשפחה כזו, משפחת שעורים. כל משפחת שעורים מנתה כמות מאוד גדולה של כהנים, אז חילקו אותם לבתי אב. דהיינו כל יום מימי השבוע, נגיד שהיה שבוע של משפחת שעורים, אז יום ראשון היה בית אב אחד שעבד, יום שני בית אב אחר, וככה זה התחלק. דהיינו ה-24 התחלקו עוד לבתי אב פרטיים, הכל כדי שיהיה הכל בסדר, מסודר, העבודה בבית המקדש. אנחנו מוצאים, סתם דבר מעניין, שמצאו איזה מערת קבורה באזור ירושלים. כידוע, בעבר היו קוברים משפחות בתוך מערות קבורה משפחתית. ויש שם מערה שמצאו שהיה שם כיתוב על חרוט על אבן, זה הקבר והנפש של, עם השמות, אלעזר, חוניה, יועזר, יהודה, שמעון, יוחנן, בני יוסף בן עובד, יוסף ואלעזר בני חוניה, ואז היה כתוב שם כהנים מבני חזיר. מאיפה אנחנו מכירים בני חזיר? כתוב בפסוק שהייתה משפחת חזיר. אז זה היה המשפחה הזו שמצאו את מערת הקבורה של המשפחה הזו. רק כדוגמה שהשמות הללו שמופיעים בתנ"ך הם שמות שיש תיעוד, לא שצריכים חיזוק לדברי התנ"ך, אבל זה מאוד מעניין ולפעמים גם מרגש שרואים דברים מוחשיים שממש מתאימים לימים. והיום אנחנו מחכים שבית המקדש ייבנה במהרה בימינו. איך מזהים היום את המשפחות של הכהנים? אז אפשר לומר שזה מתחלק באופן כללי לכמה קבוצות. יש כאלו שהשם משפחה שלהם מזהים אותו כשם משפחה של כהן, כי קוראים להם כהן, או כהנא, או כגן. עכשיו, כץ זה כבר קבוצה שנייה, זה כאלה שזה ראשי תיבות. כץ זה ראשי תיבות כהן צדק, או מזה זה ראשי תיבות מזרע אהרון הכהן, או ירמוס זה ראשי תיבות יורו משפטיך, שנאמר בשבט לוי בפסוק יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, או אזולאי לפי דעות מסוימות זה ראשי תיבות של הפסוק אישה זונה וחללה לא ייקחו, שנאמר על הכהנים. אז זה גם שמות משפחה שלא בהכרח, אבל חלק מהם מאפיינים את משפחת הכהנים. ויש זליכה, מה זה ראשי תיבות? זליכה זה זכר לכהן הגדול. וקפלן למשל זה גם שם משפחה שלא כולם, אבל יש כאלה ביניהם של כהנים. מאיפה הקפלן הגיע לכהנים? כי באנגלית איש דת זה צ'פלין. צ'פלין וקפלין וקפלן יש להם חיבור, ויש כאלה שקפלן זה גם כהנים. אבל זה סוג מסוים של שמות משפחה. יש כאלה שאין שום זיהוי בשם המשפחה שלהם של כהנים, אבל הם עדיין כהנים, זה לא בהכרח. מעניין מאוד, בכלל בקהילות בעם ישראל, יש קהילות מסוימות ששם בכלל אין כהנים. בגרוזיה יש מקומות מסוימים שלא היה כהנים שם בכלל. ולהפך, בג'רבה היה מקום מסוים שכולם היו רק כהנים, ולא היה בכלל משהו אחר. עד כדי שיש בשולחן ערוך דיון מה קורה באמת עם בית כנסת שכולם כהנים, ומה עושים בברכת הכהנים? למי הם מברכים? אז כתוב, בגמרא כבר, שאם כולם כהנים, יברכו ברכת הכהנים למי? לעם שבשדות. היהודים שנמצאים בשדות ולא הצליחו להגיע לבית הכנסת, יבורכו בברכת הכהנים. מה ההלכות שקשורים באופן מאוד כללי לכהנים, מה התפקידים שלהם בזמן שבית המקדש היה קיים? אז הכהנים, מה הם עושים? אנחנו יודעים, עובדים קשה במקדש. ממה הם חיים? הרי הם לא עובדים. השם הוא נחלתם. אז הקדוש ברוך הוא נתן לכהנים 24 מתנות. שעם ישראל, כל אחד מהיהודים צריך לתת מחלקו לכהנים.
לא נעבור כרגע על כל ה-24 מתנות שקיימים לכהנים, רק ניקח דוגמאות, חלק מהם. יש דברים שהם מקבלים מהצומח, כמו למשל הם מקבלים את המעשרות, תרומות מהחיטה, מהדברים שצומחים. יש דברים שהם מקבלים מהחי, בבית המקדש, כל כהן שעובד, כל אחד באותו ביתה, באותו משפחה, מקבלים חלק מהבשר של הקורבנות שהיה אפשר לאכול מאותם קורבנות. יש דברים שהם מקבלים בגדים, כל אדם שיש לו כבשים והוא עושה גיזה לכבשים, יש מצווה בתורה לתת את ראשית הגז, את הגיזה הראשונה לכהנים, אז היה להם מה לעשות בגדים כי הם קיבלו צמר. ויש דברים, מתנות נוספות, למשל פדיון הבן, הם מקבלים כסף, או אופנים נוספים, דברים נוספים, מתוך ה-24 מתנות שלא פירטנו את כולם, יש את הביקורים וכן הלאה, אז זה המחיה של הכהנים. מה העבודה שלהם? אז זה מתחלק בכמה וכמה דברים, יש את הדלקת המנורה, יש את הקטרת הקטורת, את ההתעסקות עם לחם הפנים, הם היו שומרים בחלק מהמקומות במקדש, וכן הלאה, זה העבודות שהיה להם, הקרבת הקורבנות שהיה לכהנים בבית המקדש מדי יום ביום. יש דברים שעשו פעם בשבוע. היום, שאנחנו מחכים שבית המקדש ייבנה בעזרת השם, מה נשאר היום דברים שמייחדים הלכתית את הכהנים? ויש כמובן ברכת הכהנים, כמובן תלוי היום בקהילות השונות, בין אלה שמברכים בכל יום ממש, או במקומות חוץ לארץ שמברכים אך ורק בשלושת הרגלים, בחגים, אבל ככה או ככה זו מצוות עשה מהתורה שהכהנים מקיימים גם היום בזה שהם יכולים לברך את העם. יש את ההגבלות שכהן אסור לו להתחתן עם גרושה, היום גם כן שזה מראה על אישתו המיוחדת. אסור לו להתאמן אמת, למרות שכולנו טמאי מת, אבל כהנים באופן מיוחד זהירים לא להיכנס לבית העלמין, לא לעמוד באותו קורת גג, באותו בניין שיש שם לא עלינו נפטר. כשמעלים לתורה, אז הכהן תמיד צריך להיות ראשון, נותנים לו את הכבוד הזה גם היום. ויש עוד דברים מסוימים שזה כבוד הכהנים, בכלל צריך לתת להם, אסור להשתמש לכהן, מבקש ממנו שיעשה בשבילנו משהו. כהן, אסור להשתמש לכהן, אלא אם כן הוא מוכל, אבל לעצמו אסור. או לדוגמה נוספת, אם למשל ישראל רוצה להתחתן עם בת כהן. אין בעיה לישראל להתחתן עם בת כהן, אבל כתוב שהבת כהן היא משפחת הכהונה, משפחה מיוחסת, והישראל היא משפחה פחות מיוחסת. אתה רוצה להתחתן עם בת כהן, אתה צריך להיות תלמיד חכם. ובשביל זה יש במכתבים של הרבים, שישראל כתב לרבי שהוא הולך להתחתן עם פלונית ועם בת כהן, הרבי כותב לו, בטח אתה יודע שעד החתונה אתה צריך להיות בקיא לפחות במסכת אחת, כדי שתוכל להתחתן עם בת כהן, כי אחרת אתה לא שומר על כבוד הכהן. גם יעשה לה כבוד. ודאי, ספק, בגלל שבזכותה הוא למד מסכת שלו. עכשיו, לגבי הייחוס, איך יודעים היום באמת, באופן ודאי, שכל כהן הוא באמת כהן, אביב כהן, בן אחר בן, זה נוגע להרבה דברים. רוצים לעשות פדיון הבן, רוצים כהן, אבל איך נדע באמת שהוא כהן, כהן מיוחס, בוודאות, אולי ישתרבב טעות במשך הזמן ונדמה לו שהוא כהן, הוא באמת לא כהן. אז בעבר, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו יושבים בלשכת הגזית הסנהדרין, ואחד מהתפקידים שלהם היה לבדוק את הייחוס של הכהנים. ואם באמת יתברר הכהן שיש לו בעיה, לפעמים יכול להיות שהוא כן בן של כהן, אבל יש בעיה אחרת, הוא חלל. נגיד שאבא שלו התחתן עם גרושה, אז במילא הוא נהיה חלל, וכן הלאה, אז היו פוסלים אותו מן הכהונה. מה שאתם רואים לפניכם זה אחרי שעם ישראל חזר מגלות בבל. סך הכל 70 שנה עבר, הם היו בגלות בבל, וחלק מהכהנים, היה להם מסורת משפחתית שהם כהנים, ורצו לעבוד בבית שני. אומר להם נחמיה, אם אתם לא מביאים את לשון הפסוק, כתבם המתייחסים, תביאו כתבי ייחוס, הוכחות שאכן אתם כהנים, אתם רק אומרים מסורת, סך הכל 70 שנה, לא הרבה. לא היה מוכן לקבל כהנים שאין להם ייחוס כתוב באופן ברור שהם כהנים, והוא אמר להם, הפסוק מכנה אותו תרשת, הוא אמר להם,
אם אתם לא מביאים כתב ייחוס, תאלצו להמתין שמשיח יבוא, ויהיה את האורים ותומים, ידוע שבבית שני לא היה אורים ותומים, יהיה אורים ותומים, נוכל לבדוק אם אכן אתם כהנים או לא. אבל שאלה מה קורה היום? היום אין לנו כתבי ייחוס כל כך מפורטים, ומהגלות עבר קצת יותר מ-70 שנה לצערנו, וקצת יותר מ-10 פעמים 70 שנה. אז מה קורה היום? אז באמת היום לוקחים את העניין של מסורת, כהנים היום זה מסורת, ככה מקובל, זה משפחה של מישהו שהוא כהן, אז מקבלים אותו ככהן. שמעתי היום סיפור על יהודי, שכחתי לרגע את שם משפחתו, דומני זלצמן, אבל לא בטוח. פה בארץ, שלא ידוע לו בכלל במשפחה של כהנים, הוא קיבל מכתב מהרבי והרבי מכנה אותו הכהן. היה מאוד אמור, הוא לא שמע ולא ידע אף פעם. אז הוא לא תמיד התנהג באופן כזה, כי הוא באמת לא ידע, אבל כשהוא היה מגיע לכפר חב"ד, אולי גבאי בבית כנסת, שתמיד כשהוא היה מגיע הוא היה מעלה אותו כהן, הוא אמר, לא יודע, בשבילי אתה כהן. אם לא ידוע במשפחה שלכם, הוא כן ידוע, אם הרבי כתב לך, גם לאחי הרבי כתב, הוא יעקב הכותב. הוא באמת כהן. כהנים, באמת הרבי כותב כהנים, אבל פה זה היה חידוש שאפילו לא ידע שהוא כהן. מעניין מאוד שבטכניון בחיפה, לפני 15-16 שנה, מצאו איזה מחקר שהכהנים, ב-DNA שלהם יש איזה כרומוזום מסוים שנדמה לי שחסר דווקא אצל כהנים. ולפי זה ניסו למצוא שאולי כל אלה הכהנים בעולם הם כנראה צאצאים של אותו אבא, אומנם עברו כבר מאז 2000 שנה, אבל הם קשורים לאותו משפחה. היה על זה הרבה דיון הלכתי, האם אפשר על הבדיקה הזו, של ה-DNA הזה, לקבוע לפי זה שמישהו יעשה את הבדיקה, אכן הוא באמת יהיה כהן. אבל על פי ההלכה לא מקבלים את זה למעשה. זה מעניין, אבל לא מקבלים את זה למעשה מכמה סיבות. א', יכול להיות שיש לו את ההוכחה הזו ב-DNA, אבל הוא לא כהן כשר. יכול להיות שהוא באמת מזרע הכהונה, אבל הוא חלל. ב', מצאו שיש גם איזה שבט מסוים, לא יהודים באיזשהו מקום בעולם, שגם להם יש את אותו דבר. אז זה לא הוכחה חותכת, אבל זה סתם כמידע מעניין שהכהנים הם לא רק משהו חיצוני, יש כנראה משהו בגנים שהם מיוחדים מכל האחרים. ובאמת אחד הדברים שמשיח יעשה, כתוב ברמב"ם, שאחד הדברים שכל היהודים יבואו אליו, והוא ייחס את כולם, הוא יצטרך לייחס את כל השבטים, יגיע לכל אחד באיזה שבט, כל אחד צריך לדעת גם באיזה חלק בארץ ישראל שייך אליו. אז הוא ייחס לכולם את השבטים שלהם, אבל דבר ראשון הוא ייחס את שבט לוי. ויגיד בנבואה, ברוח הקודש שלו, כמו שהרמב"ם אומר, ברוח הקודש שתנוח עליו, ויגיד לכל אחד מי הוא כהן ומי הוא לוי, זה יהיה בעזרת השם במהרה בימינו. עכשיו, אחרי שדיברנו על הכהנים, נעבור קצת לדבר על משפחת הלוויים. משפחת הלוויים באים באותו שורש. אהרון היה כהן, אחיו משה היה לוי. כהנים ולוויים בעצם, בסופו של דבר, באים לאותו אבא. מעמרם ויוכבד באים גם הכהנים וגם הלוויים. מה קורה עם משפחת הלוויים? מה התפקידים שלהם? בזמן שבית המקדש היה קיים, מה היו עושים הלוויים? באופן כללי זה היה מתחלק, הם היו משוררים, הם היו שומרים, והם היו מקבלים מעשרות מעם ישראל. דרך אגב, כשהם היו משוררים, אז הרבה חושבים שעיקר העבודה של המשוררים היה שהם היו עם כלי נגינה, הלוויים. עיקר העבודה של הלוויים לשורר זה היה בפה, שירה בפה פשוט. כמובן, היו גם כאלה שהיו להם כלי נגינה, וכלי נגינה גם לא היו חייבים דווקא לוויים. העבודה של הלוויים לשיר זה פשוט לשיר בפה. בלוויים כתוב שהיה להם הבנה בנפשותיהם של יהודים. כשיהודי היה בא להקריב קורבן, הרי הלוויים היו שרים בזמן הקרבת הקורבן, אנחנו אומרים את זה לוויים ושירה. הם היו מתאימים את השירה לאדם שהגיע. הגיע אדם, היה צריך לרומם אותו במיוחד, אז הוא היה מקבל שיר שירומם אותו. אם הגיע אדם שככה קצת מדי מפוזר, היה צריך קצת למתן אותו, אז הוא קיבל את השיר שמיתן אותו. הם היו יודעים גם להתאים כל דבר לאדם, זה לא היה סתם תפקיד טכני של הלוויים. היום מה נשאר בלוויים עד שיבנה בית המקדש? אנחנו יודעים שכשהכהנים הולכים לברך
את הקהל, אז הלוויים הם אלה שיוצאים החוצה ליטול את ידיהם של הכהנים, מהתפקיד של הלוויים. רק אם אין לוויים בבית הכנסת, אז זה הופך להיות התפקיד של הבכורים שיש בבית כנסת. אבל אם לא, זה התפקיד של הלוויים. תשימו לב שתמיד כשהכהן יוצא החוצה ליטול ידיים לפני ברכת הכהנים, תמיד הלוי רץ אחריו, כי הלוי הולך ליטול את הידיים. ודבר שני, הלוויים עולים לתורה, מכבדים אותם, עולים לתורה שני, וכשהם כהן, אז הלוי הוא בעצם נהיה הראשון, במקום הכהן. ויש למשל דבר נוסף, הם פטורים לעשות היום בן הבן, כי הם בעצם מאותו משפחה שלא צריך לבדוק את הבחורים שלהם. אז גם היום ללוויים נשאר דברים שמייחד אותם מעם ישראל ואחרים. אם נדבר על השמות משפחה של הלוויים, כמו שדיברנו קודם, אז גם פה יש שמות משפחה שיש בהם את ההטיה לוי בשם המשפחה, או לוי לבד או הלוי, או ביחד עם שמות נוספים כמו לוינשטיין או לויוב או לויצקי, שזה האותיות הראשונות לוי הם בגלל שהם לוויים, או כמו קודם אצל הכהנים יש שמות משפחה שזה ראשי תיבות, כמו סגל זה ראשי תיבות סגן לוויה, או בלוך זה ראשי תיבות בן לכהנים, זאת אומרת הוא קשור למשפחת הכהנים, או למשל משפחת סולובייצ'יק, זו משפחה לוויית שלוויים ידועה. איך הגיע ממה קשור סולובייצ'יק ללוויים? ומי שדובר רוסית יודע, יש ציפור שקוראים לה סולובייצ'יק, שדעת השיר, שהשירה כך קוראים לה זמיר, ברוסית זה סולובייצ'יק. אז לכן הלוויים שהתפקיד שלהם היה לשיר, לכן הם לקחו את השם המשפחה הזה, שזה על העניין של השירה שלהם. עכשיו, אחרי שדיברנו באופן כללי על המשפחות של הכהנים, משפחות של הלוויים, נתקדם לדבר על הלבושים המיוחדים שהיה בבית המקדש לכהנים. הלוויים לא היה לבושים מיוחדים, ודאי שהם היו באים לעבודה במקדש, הם היו באים לבושים חגיגי, כי הם באים לעבוד בבית המקדש, אבל הכהנים היה לבוש מיוחד. בכלל כשמדברים על בגדים, לפני שנדבר על הבגדים המיוחדים של הכהנים, ניתן כמה מילים בכלל על המושג של הבגדים. האם בגדים, האם בכלל לשים לב לבגדים זה דבר שבא ממקור טוב, מקור טהור, אולי זה סתם איזה שטות לעשות עסק מבגדים? אז נראה שביהדות בהחלט יש יחס מאוד ארוך לנושא של הבגדים. ואם נצא לומר, העיצוב, המעצב בגדים הראשון, זה היה הקדוש ברוך הוא. מכל הבגדים של הכהנים, והקדוש ברוך הוא בתורה מעצב בדיוק איך זה צריך להיראות, איזה צבע, איזה חוטים, איזה צורה, כל הפרטים זה העיצוב שהקדוש ברוך הוא מעצב. אז רואים שלהיות מעצב בגדים זה תפקיד אלוקי מאוד גדול, שהוא עשה את זה לכהנים. אז בוודאי שיש חשיבות מאוד גדולה לנושא הזה של בגדים. אז בבגדים נדבר עוד מעט, נרחיב בזה, בכלל בגדים, בלי קשר לכהנים, בגדים ביהדות על כמה, קצה המזלג, כמה נקודות, ואחר כך נדבר על הכהנים שבהם יש כהן אדיוט, כהן רגיל, וכהן גדול. איך בכלל התגלגלו הבגדים בהיסטוריה? דבר ראשון, אנחנו מסתכלים על מצוות שקשורים לבגדים. אנחנו יודעים שיש למשל מצוות ציצית, שאדם יש לו בגד, צריך לשים ציצית על הבגד, או שיש את המצווה, את האיסור, לא ילבש גבר, שמלת אישה, יש את ההקפדה בעניין. הסדר של הבגדים, דבר ראשון הוא התחיל אחרי חטא עץ הדעת. הרי כתוב שלפני זה היה מצב שלא היה להם בגדים, וכל הבגדים נוצרו כתוצאה מהחטא. הקדוש ברוך הוא יצר את הבגדים לאדם ולחווה. לאחר מכן אנחנו מוצאים את הבגדים בפעם הבאה בתורה. יעקב אבינו, שהוא רצה לקבל את הברכות מאבא שלו בעורמה, אז מה הוא עשה? לבש את בגדי עשיו. מה רואים פה? שהבגדים זה לא משהו רק חיצוני. זה דבר שהוא מסמל מי הבן אדם שעומד לפניו. ברגע שיעקב רוצה לבוא במרמה לאבא, הוא חייב להתלבש בבגדי עשיו. הוא לא יכול בבגדי יעקב לדבר במרמה. הבגד כבר מביא משהו על הפנימיות של הבן אדם. אחר כך יש לנו במצרים, רואים שנותנים יחס מיוחד לעם ישראל, שהם זכו בגלל זה לגאולה, כי לא שינו את לבושם. רואים עד כמה העניין הזה להישאר עם אותו לבוש יהודי, כמה הוא דבר חשוב. ועכשיו נגיע לבגדי הכהונה
וזה בגדים שהקדוש ברוך הוא יצר, כמו שדיברנו קודם. בגמרא כתוב שרבי יוחנן היה קורא לבגדים מכובדיי, מכבדיי. זאת אומרת, הבגדים מכבדים את האדם. על הבגדים צריך לשמור. אחד השיעורים נזדמן לנו פעם להביא את הלשון של הגמרא על דוד המלך. למה כתוב על דוד המלך שויכסו בבגדים ולא יחם לו? מכיוון שהוא אי פעם גזר בגד, הוא גזר את כנף בגדו של שאול, אז לכן הוא נענש שהוא לא יכל ליהנות מהבגדים. רואים שבגדים צריך להיזהר בכבודם של הבגדים. הרמב"ם כותב בספרו מורה הנבוכים, שמכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שהיהודים יתייחסו לכהנים בכבוד, והטבע של האדם, שמי נחשב אצל האדם מישהו מכובד, מי שיש לו יופי בגדיו, ככה הוא כותב. אז אם הכהנים היו יכולים ללכת עם איזה בגדים שהם רוצים, אז גם ככה היו מתייחסים אליהם. רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה יחס לכהנים מיוחד, אז הוא קבע גם בגדים מיוחדים, ככה כתב הרמב"ם במורה הנבוכים. נראה כמה מילים על קצה המזלג בגדים בהלכה. יש לנו את הסדר איך ללבוש בגדים. התורה קובעת לנו איך ללבוש את הבגדים, אז כתוב בשולחן ערוך שצריך קודם כל ימין, לאחר מכן שמאל. אדם לא לובש בגדים איך שהוא רוצה, צריך ללבוש אותם בצורה מסוימת. יש כידוע בתפילה, יש בגדים לתפילה. מה המיוחד בבגדים של התפילה? אדם צריך שיהיה בזמן התפילה שלא יהיה איבריו גלויים ולא רגליו גלויים, ובמיוחד שיש אצל החסידים את האבנה בזמן התפילה. יש בגדים מיוחדים לתפילה. כשמגיע לשבת, יש בשולחן ערוך מצווה שבשבת אדם צריך ללכת עם בגדים מיוחדים לשבת, בגדי תפארת לשבת. לכל קהילה ולכל אזור יש את הבגדים המיוחדים שמאפיינים את הקהילה הזו, אבל זה בגדים מיוחדים בגדי שבת. לאחר מכן, כידוע, יש את המצווה של צניעות, שמדובר על לבוש אצל נשים במיוחד, אז זה צריך להיות בצורה הצנועה, מכסה ולא מבליג. בתמונה פה, מי שלא מזהה, זה אמא של הרבי בתמונה. תמונה שבדיוק עושה את ההפוך ממה שכתוב. הרבי מאוד מאוד נגד זה. עכשיו, יש לנו את ההתייחסות לבגדי הכהנים, ניכנס בפרטיות. כהן אדיוט, הכהן הרגיל, היה לובש 4 בגדים. כהן גדול, היה לו 8 בגדים. בנוסף ל4 בגדים של כהן רגיל, היה לו את 4 בגדים המיוחדים אך ורק לכהן הגדול. חוץ מזה היה לכהן הגדול עוד סט בגדים לבנים, 4, די דומים לכהן הרגיל, לא לגמרי, שאותם הוא היה לובש רק פעם בשנה ביום הכיפורים. זה היה חד פעמי לאותו יום כיפור, בלי שימוש חוזר. זה הסוגי הבגדים באופן מאוד כללי. עכשיו נעבור עליהם יותר בפרטיות. נתחיל מהבגדים של כהן רגיל. כהן רגיל יש לו 4 בגדים, נתחיל מהבגדים איך הוא לובש אותם. יש לו, צריך לציין, יש לו אך ורק את 4 בגדים הללו. אין שום תוספת לשום דבר אחר, ואסור לו בזמן העבודה להיות עם עוד דבר אחר. אך ורק עם אלה. יש לו מכנסיים, במכנסיים בתורה כתוב שזה היה ממותניים ועד ברכיים, היה עשוי מפשתן, וזה הדבר הראשון שעם זה הכהן היה מתחיל, לובש את זה דבר ראשון, בגד של צניעות. לאחר מכן היה לו את הכותונת. הכותונת זה היה בגד שחיצה כמעט את כל גופו, מהכתפיים עד הרגליים. זה היה עשוי גם כן מפשתן, אבל הפשתן פה היה עשוי בצורה מיוחדת, בלשון התורה כתוב כתונת תשבץ. מה הכוונה כתונת תשבץ? שזה היה עשוי בצורה של משבצות, כי זה בכל אופן הבגד הגלוי, שזה ייראה בצורה עשייה קצת יותר מכובדת, קצת יותר יפה. הדבר הבא, נקדים לפניו, לפני שנלך לבגד הבא, מושג הכיסוי ראש בכלל. בתורה לא כתוב לכאורה שצריך גבר לכסות ראש פעם. בגמרא כתוב, סופר על רב הונא שלא היה הולך אף פעם 400 כיסוי ראש, ועל רב נחמן מריצות מסופר סיפור יפה, שאימא שלו אמרו לה, חוזים בכוכבים, לפני שנולד התינוק,
שהבן שלה עתיד להיות גנב. אז מה היא עשתה? מקטנות היא אף פעם לא נתנה לו להיות בלי כיסוי ראש, כל הזמן. ועד כדי כך שהגמרא מספרת שפעם אחת, כשהוא היה גדול יותר, היה הולך עם גלימה שכיסתה מהראש כל הגוף, והגלימה מהראש טיפה זזה ונפלה, מיד גבר לו יצר של גנבה לקחת משהו, באותו שנייה ממש. רואים שהכיפה זה דבר שמביא יראת שמיים. זה סיפור בגמרא, אבל אין פסוק בתורה ללכת עם כיפה. אבל על הכהנים, שהקדוש ברוך הוא נתן להם רק 4 בגדים, אחד מ4 בגדים זה שיהיה להם כיסוי ראש. לא לעבוד במקדש בלי כיסוי ראש, וזה אחד מהבגדים של הכהנים. זה הכיפה של הכהנים. זה מאוד מעניין, הכיפה למרות שהיא נראית כאילו איזה כובע, זה לא כובע שהולכים ככה בשנייה אחת לובשים אותה, זה היה מבצע ללבוש את הכיפה. יכול להיות שאחרי שכבר קיבל את הצורה, יכלו לשמור עליה פחות או יותר, לא כל פעם להתאמץ, אבל זה היה בד מפשטן באורך של 8 מטר. היה צריך לסובב את זה על הראש, ללופף את זה סביב ראשו עד שהוא יקבל את הצורה שלו, ובסוף איכשהו לתפוס אותו שהוא יתפס. יכול להיות שאם הוריד את זה באמצע היום, כי צריך להתפנות, או לא משנה מה, יכול להיות שזה שמר כנראה על הצורה שלו, שלא יצטרך להתאמץ כל הזמן, אבל זה היה הכובע של כל כהן. כל כהן רגיל היה הולך, דיברנו על המכנסיים, דיברנו על הכותונת, ודיברנו על הכובע. מה נשאר הדבר האחרון? יש לו הדבר האחרון, אבנט. האבנט היה דבר עוד יותר מדהים. 16 מטר היה האורך שלו, ברוחב 6 סנטימטר, היה צריך לסובב סביב גופו, תלוי במרחב שלו כמה סיבובים היה צריך לעשות, אבל זה לא היה פשוט לסובב סביב גופו, ככה התורה מצווה, זה היה החגורה, האבנט של הכהן. אלו 4 בגדים שהיו הולכים לכהנים. כשמדברים על הבגדים צריך להבליט ולומר, לשים לב שהם לא היו נעליים ולא היו עם גרביים. רק 4 בגדים הללו, שום דבר אחר לא. ככה הם עבדו בירושלים, בין בחורף, כשמאוד קר שם בירושלים, ובין בקיץ, שאולי זה היה דווקא נעים להם להסתובב כך, אבל זה לא משנה, כך היו עובדים הכהנים תמיד בבית המקדש. היה אסור שיהיה חציצה בין הבגד לבין הגוף. לכן כתוב לדוגמה, שאם כהן הוא רוצה לעבוד עם התפילין, לעשות עבודה עם התפילין, אומרים לו, תפילין של יד אתה לא יכול. כי אם תניח תפילין של יד, זה יהיה חציצה בין הבגד לגוף, הבגד חייב לגוע בגוף. תפילין של ראש אתה יכול, ואז הנקבע תהיה מעליו. אבל הבגדים חייבים להיות צמודים לגופו של הכהן. מעניין מאוד מה שהרמב"ם כותב, שבגלל שהכהנים באמת תמיד הולכים על הרצפה, אוכלים בשר והולכים יחפים, אז הם היו תמיד חולים, חולי נעליים. אז כתוב שהיו מעמידים בן אדם אחד שיהיה ממונה, תמיד לדאוג להביא להם את הרופאים ואת האנשים שיטפלו בהם, שיהיו תמיד בגדים. איפה היו מניחים את הבגדים? היה לשכה אחת שנקראת לשכת פנחס המלביש. בלשכה הזו היו תאים, ולכל סוג בגד היה תא. תא למתים, תא לכובעים, תא לכותונות, תא למכנסיים, ומכיוון שהיה שם 24 משמרות, ויש לנו לכל משמרת 4 בגדים לכל כהן, היה שם 96 תאים. לכל סוגי הבגדים, ולכל משמרת היה את התא שלה. אף אחד לא השתמש בתא של המשמרת השנייה. מה קורה אם מתלכלך בגד של כהן? אז כתוב ברמב"ם שלא היה מכונת כביסה בבית המקדש, לא ידנית ולא מכנית, לא היו מחפשים את הבגדים של הכהנים. בגד שהתלכלך יוצא מהמחזור של הבגדים של הכהנים, והוא עובר לתעשיית הפתילות. בבית המקדש היה צריך הרבה פתילות. היה צריך פתילות בזמן שמחת בית השואבה. היה צריך פתילות כל לילה, במשך כל הלילה היה שם אש שדלקה, היה צריך הרבה פתילות. וחוץ מזה היה צריך בשביל המנורה, שהדליקו אותה בכל יום, היא דלקה כל היום, היה צריך כל יום פתילות. אז את הפתילות עשו מהשאריות של הבגדים של הכהנים. אבל לא היה, זה היה מחזור. כל הרעיון של המחזור כבר קיים בעצם בבית המקדש, זו לא המצאה מחודשת שלהם.
עכשיו, אחרי שדיברנו על הבגדים של הכהן האביוט, נעבור לדבר על הבגדים של הכהן הגדול. כמובן, הכהן הגדול היה לו את אותם 4 בגדים שדיברנו קודם, התווספו לו עוד 4 בגדים נוספים, ואנחנו נדבר על 4 הנוספים שביחד זה 8 בגדי כהן גדול. יש לכהן גדול מעיל, מעיל שהיה עשוי בצורה יפהפייה. כהנים רגילים, הבגדים שלהם היו מפשטן לבנים, כל הכהנים היו לבנים כל הזמן. הכהן הגדול הלך בנוסף ל4 האלה עם מעיל שהוא כולו היה בצבע תכלת, ולמטה בחלק התחתון היה לו פעמונים, פעמון ורימון, פעמון ורימון, ומסביב, ומזה גם לומדים בהלכה שכשאדם רוצה להיכנס הביתה, שהוא לא היה הרבה זמן בבית, אז שלא ייכנס פתאום, שיעשה סימנים שהוא מגיע, יקרים טלפון, שייצא צליל, ישמעו שהוא מתכוון להגיע. לומדים את זה מהכהן הגדול, שהוא מגיע, ואנחנו צריכים לכבד אותו, אז שישמעו את הקול שלו, ונשמע קולו בבואו, שישמעו את הקול של הכהן הגדול. הרבי מסביר באחד השיחות, שזה שהיה צריך להיות רעש בשולי המעיל של הכהן הגדול עם הפעמונים, זה בכדי שהכהן הגדול עובד, הוא מעלה את כל סוגי היהודים לקודש, לקדושה. ומכיוון שבעם ישראל יש צדיקים, יש בעלי תשובה. ההבדל ביניהם שהצדיקים עובדים בנחת, בשקט, כי הם נולדו לתוך זה, הם חלק מזה. הבעלי תשובה בדרך כלל עובדים עם הרבה רעש והרבה צלצולים, כי הם בעצם מתפעלים מהחידוש. הכהן הגדול צריך לעבוד ולהביא את כולם איתו ביחד. אז הוא מביא גם את הפעמונים, גם דברים עם רעש, כדי שכל סוגי היהודים נכנסים איתו יחד. ככה מסביר הרבי באחד מהשיחות על הבגד הזה, על המעיל של הכהן. התגלה בחפירות הארכיאולוגיות סביב הר הבית פעמון שלפי התיאור והצורה שלו שהוא די מזכיר סוגי פעמונים שבתורה כתוב שהיה, וכולו היה כולו מזהב. ייתכן מאוד שהתגלגל מאחד מהפעמונים של אחד מבגדי הכהנים הגדולים במשך הזמן, וזה נמצא היום. נעבור לבגד הבא של הכהן הגדול, זה האפוד. האפוד הוא כמו סינר, אבל בשונה מסינר, המעיל היה רק הפתיחה שדיברנו קודם על המעיל, זה רק להכניס אותו בראש, וזהו, הוא פתוח משני הדברים. הוא היה פתוח לגמרי, כמו בעצם רצועה ארוכה עם חור באמצע, ורק להכניס אותו. נתקדם הלאה, האפוד. האפוד הוא כמו סינר. הוא לא סינר כמו שאנחנו משתמשים במטבח, אז מי שמשתמש עם סינר בדרך כלל שם את הצד הארוך קדימה, כדי שהלכלוך לא ייפול עלינו. האפוד היה הפוך, הצד הארוך היה מהצד האחורי של הכהן, ובצד הקדמי לא היה לו את החלק הסגור. האפוד הזה היה לו רצועה לקשור אותו קדימה, היה לו כתפיות מאחורה שהן באו רק עד הכתף. פה בכתף למעלה היה לה שני הכתפות של האפוד, שני אבנים, ועל האבנים הללו היו חרוטים שמות כל השבטים. 6 משמותם על האבן האחד, 6 משמותם על האבן השני. בחלק התחתון של אותה כתפייה היה לולאה שהיה אפשר לחבר אליה את החושן. החושן התחבר גם לחלק העליון מלמעלה, וגם החלק התחתון של החושן התחבר לחגורה של האפוד מלמטה, כי על החושן כתוב בתורה ולא ייזח החושן, אסור שהוא יזוז, צריך להיות מונח קבוע, אז הוא היה קשור גם מלמעלה וגם מלמטה. זה פחות או יותר איך היה נראה הכהן הגדול כשהוא היה גם עם האפוד וגם עם החושן. הרצועות האלו נתפסו לחושן, החושן נתפס מלמטה. הרצועות מלמעלה של הכתפיות, את מתכוונת? הוא היה קשור. הוא יכול היה ללכת רק לחושן? לא. הוא הולך יחד, החושן מתחבר לאפוד מלמעלה, והחושן מתחבר לאפוד מלמטה, וככה זה מחזיק את זה. רק אם יש עוד לא להחזיק חושן? אין דבר כזה, אי אפשר להחזיק לאפוד בלי החושן או עם החושן בלי האפוד. הוא הולך ביחד. בגדים זה כמו סט, שאחד מחזיק את השני ואחד מתחבר לשני. עכשיו, איך בדיוק היה נראה האפוד? כשמסתכלים בתורה, בפסוקים...
עוד מעט נדבר על החושן בהרחבה. כשמסתכלים בתורה על הפסוקים של האפוד, מאוד קשה להבין בדיוק איך זה היה נראה. מי שקורא את רש"י, אז רש"י מיד בתחילת נושא האפוד אומר, אם אני אתן לך כל פסוק לפני עצמו, יהיה לך קשה להבין. אז אני אתן לך בהתחלה את כל התמונה, ואחר כך ניכנס לפרטים. פה יש דבר מעניין, סיפור מעניין. אבל שם טוב אומר שכל דבר שיהודי רואה, זה בהשגחה פרטית. מסופר שפעם אחת רש"י הלך ברחוב, וראה אנשים רוכבים על סוסים, וביניהם הוא ראה גם אישה, שרה, רוכבת על סוס. ורש"י מאוד כאב לו, למה הקדוש ברוך הוא זימן לו שהוא יראה מראה של אישה רוכבת על סוס. זה לא הסתדר לו כל כך בנושא של אולי הוא ראה מראה לא מתאים לרש"י, מבחינת צניעות, כאב לו העניין, למה הוא ראה את זה? בסופו של דבר הוא הבין, כי הוא בעצמו כתב בפירושו על התורה, כשהוא הגיע לאפוד, הוא כותב, כך כתוב ברש"י, האפוד עשוי כמין סינר של נשים רוכבות סוסים. אז בעצם רש"י הבין למה הקדוש ברוך הוא זימן לו לראות מראה כזה, שכשהוא יגיע לפרש את התורה, הוא יגיע לפרש את האפוד, אם הוא לא היה רואה את המראה, הוא היה לו קשה להבין איך בדיוק האפוד היה נראה. ואז התחבר לו שכל דבר שיהודי רואה או שומע זה הוראה בעבודת השם, וזה היה ההוראה שרש"י למד מהעניין. וככה מקובל לספר על רש"י. עכשיו נעבור, נדלג רגע על החושן, עוד מעט נגיע אליו, כי על החושן צריך לדבר קצת יותר בהרחבה, אז ניקח קודם משהו יותר בקיצור. נדבר על הציץ. מה זה היה הציץ? זה היה רצועה של זהב שהייתה על המצח של הכהן, קשורה עם פתילים של תכלת שתפסה אותו מלמעלה ומהצדדים, קשרה אותו על הראש של הכהן, ורק אם נחשוב, הכהן הגדול זה לא היה פשוט, כמה מסורבל, כי יש לו על הראש את הכובע, כמו הכהן הרגיל, יש לו על המצח את הציץ, ועוד הולך עם תפילין ביניהם, ויש עליו את כל הבגדים, וככה הוא עובד, זה היה עבודה פיזית לא פשוטה להסתובב ככה. הציץ הזה, מה היה רשום עליו? שתי מילים, קודש להשם. וזה היה תמיד על מצח הארון, וזה הביא כפרה לעם ישראל על הרבה עניינים. עכשיו דבר מעניין, יש בגמרא דיון, האם שתי השורות הללו, קודש להשם, שכתוב על הציץ, האם זה כתוב בשורה אחת או בשני שורות? דעה אחת בגמרא אומרת שזה היה צריך להיות כתוב, כמו שבלשון הגמרא, שאתם רואים קודש י' ק' מלמעלה וקודש ל' מלמעלה. היינו בשתי שורות. לא קודש למעלה ושם הוויה למטה, לא מכובד ששם הוויה יהיה למטה, אז שם הוויה יהיה למעלה וקודש שתי שורות. ואז בא דבר מעניין, בא רבי אליעזר בן רבי יוסי, ואומר, אני הייתי ברומי, ואני ראיתי את הציץ. אחרי החורבן, הרי לקחו מכלי המקדש ומבגדי הכהנים. הוא אומר, אני הייתי ברומי, אני ראיתי את הציץ, וראיתי שזה כתוב בשורה אחת. עכשיו שאנחנו רואים את זה, אז מה מבחינתנו יותר מהימן? לכאורה, מה יותר ודאי? יש לנו עדות שראו את הציץ. כשפותחים את הרמב"ם, שבא לפסוק להלכה איך צריך לכתוב, כותב הרמב"ם שצריך לכתוב את זה בשתי שורות. הוא רק כותב בדיעבד, אם זה נכתב בשורה אחת זה גם קשה, אבל צריך דווקא בשתי שורות. הרבי באחד השיחות מביא שמזה רואים שמסורת יותר חזקה מראייה. אם מקובל במסורת מדור אחר דור וראייה בשתי שורות, אז ככה צריך לעשות. יש לנו יהודי שראה ומעיד, קודם כל המסורת יותר חזקה. כי יכול להיות שמה שהוא ראה, אולי זה לא הציץ המקורי, אולי זה חיקוי, אולי פעם אחת עשו ככה וזה לא אמור להיות ככה. אי אפשר לבנות על הראייה שלו, המסורת היא יותר חזקה. פה רואים כמה צריך לייקר את המסורת שיש בעם ישראל, אל תיטוש תורת אמך, עד כמה זה דבר מאוד חשוב. עכשיו, אחרי דיברנו על כל הבגדים, נדבר קצת על החושן, קצת יותר בהרחבה, יש פה כמה נקודות מעניינות על החושן עצמו. יש לנו בחושן את הבגד, את האבנים שהיו עליו,
ואת הפעולה הרוחנית של האורים ותומים שהיה בחושן. נדבר על כולם. נתחיל מהבגד. ידוע סיפור שמספרים, שאישה אחת שאלה פעם את הרבי, בעת חלוקת הדולרים, איך הרבי לא מתעייף, שהוא עומד כל כך הרבה שעות. ככה המסורת מספרת שהרבי ענה לה, שכשסופרים יהלומים לא מתעייפים. גם אם לא מדויק בדיוק העניין, אבל הרעיון ודאי נכון. מי בעצם קבע שיהודים הם יהלומים? זה הקדוש ברוך הוא קבע בתורה. כי כשהוא קבע שהכהן צריך להיות עם השמות של כל עם ישראל על ליבו, אז הוא קבע שהשמות שלו יהיו כתובים על יהלומים. 12 האבנים הם בעצם יהלומים יקרים מאוד מאוד. אבנים שאומנם חלוקות הדעות בדיוק היום לזהות מה הם, אבל בוודאי שהם אבנים מאוד מאוד ייחודיות. מה בעצם, על מה קבעו את האבנים? זה היה בגד שהיה עשוי, הגודל שלו בתחילה היה מלבן. לא גדול. 48 סנטימטר על 24. לא כל כך גדול. קיבלו את זה לשניים, אז קיבלנו בעצם ריבוע של 24 סנטימטר על 24 סנטימטר. אבל מה הרווחנו בקיפול? שנוצר לנו כיס בקיפול. על החלק החיצוני של הקיפול הזה היה עשוי בצורה מיוחדת במקום שאפשר לתפוס עליו אבנים. ועליו נתפסו 12 אבנים. תחשבו, 24 סנטימטר בסך הכל, 12 אבנים, זה לא היה כל אבן כל כך גדולה. ובתוך הכיס היה כתב קלף עם שם המפורש. והכהן הגדול היה שם את זה על ליבו כל הזמן, כמובן בזמן שהוא היה בבית המקדש ועושה את העבודה. איך בדיוק האבנים היו מונחים? בתורה הרי כתוב שיש שמות לאבנים. התורה אומרת הטור האחד, הטור השני, הטור השלישי. בדרך כלל מקובל אצלנו שכשאומרים הטור האחד, בדרך כלל אומרים, כתוב בתורה, אודם, פיתדה וברקת, הטור האחד. בדרך כלל מציירים, כמו שראינו בציור הקודם, האבנים מונחים בצורה שיש לנו אודם, פיתדה וברקת, זה בשורה העליונה מימין לשמאל וכן הלאה. יש אבל דעה אחרת, דעת המנחת חינוך, והוא טוען שטור בשפה מדוברת, שאומרים טור. טור מתכוונים, טור עומד, ככה השפה מדוברת. אז הטור האחד, הטור השני, הוא טוען שהאבנים היו אודם, פיתדה וברקת מלמעלה למעלה. אז זה דעה אחרת. הרמב"ם עושה כמו הדעה הראשונה, יותר מוכרת ויותר נמצאת בציורים וכל הספרים, אבל בכל אופן רק למידע שיש גם דעה אחרת בעניין. רק שנקבל הערכה על השווי שלהם, סיפור מוכר שכולם יודעים על דמה בנתינה, שחכמי ישראל באו לחפש אבני החושן. יש שתי גרסאות, לפי גרסה אחת בתלמוד הבבלי, כתוב שהם באו לחפש אבני החושן לשון רבים, בתלמוד הירושלמי כתוב שהם באו לחפש אבן אחת שקראו לה יושפה, ושמעו שאצל דמה בנתינה, הגוי, אבא שלו מוכר ויש לו אבנים כאלה. הוא לא רצה, הגוי הזה, להעיר את אבא שלו, כי המפתח של האוצר היה מונח מתחת לכרית. למרות שהמחיר שנתנו היה מחיר גבוה, כתוב בגמרא 600,000, לא כתוב מה, 600,000 דינרים או 600,000 של מטבע אחר, אבל סכום מאוד גבוה, יש דעה אחרת בגמרא של 800,000. הוא לא רצה לקבל את זה, כי הוא לא רצה להעיר את אבא שלו. אז הם נאלצו ללכת, בעצם הוא הפסיק 600,000. מספרת הגמרא, ולאחר מכן נולד אצלהם פרה אדומה, בדיוק כשהיה חסר ליהודים פרה אדומה, ובאו אליו לקנות את הפרה האדומה, אז הוא אמר להם, אני יודע שכל מחיר שבעולם אני אתן, אתם תיתנו לי, כי אין פרה אדומה אחרת רק אצלי. אבל אני לא אתבע יותר ממה שהפסדתי בפעם הקודמת כשבאתם אליי ולא מחר. וזה בעצם השכר שהקדוש ברוך הוא החזיר לו, שהוא בעצם לא הפסיד שום דבר על זה שהוא לא איך לזהות את אבני החושן, את האבנים, על כל אבן היה את השמות של השבטים. הצבעים שאתם רואים כרגע זה לפי התיאור שיש במדרש רבה, שהוא לא רק כותב את השמות של איזה שבטים היה על איזה אבן, הוא גם כותב את הצבעים שלהם. אז זה, השקופית הזו היא בהתאם לצבעים שכתובים במדרש רבה, ואם נראה את השמות, זה השמות של כל אבן
אודם, פיתדה וברקת, רואים שחלק מהשמות גם זה לפי אודם למשל. האבן הראשונה אודם, היא גם באמת הייתה אבן אדומה. וכן הלאה, פיתדה, ברקת, כל אחד מהם מרמז גם בצורה כזו או אחרת לצבע המיוחד שלו. כתוב במדרש רבה דבר מעניין, שכל המדינות שיודעים היום לעשות דגלים למדינה ולכל דגל צבע שונה, בעצם למדו את זה מעם ישראל. כי כל שבט שהיה השם שלו על האבן בצבע המסוים, זה גם היה הדגל שלו, שלכל שבט היה דגל מסוים במדבר.